I love you. Will you marry me? Yes. And love you. Moment to celebrate a new future, but not without first exploring a past. הסרט האמריקאי עד החתונה זה יעבור הגיע לישראל, ולהקרנה החגיגית של הסרט לראשונה כאן בישראל הגיעו לו מעט כוכבים, ביניהם סופי מהאח הגדול, נתן בשפקין, אתי דודאי ממאושרות. שאלנו אותם מה הם מציעים לנו החבר'ה הצעירים למערכת זוגיות בריאה שאולי תוביל יום אחד לחתונה. אני חושב שלא יעשו את זה בגיל כל כך צעיר, שיהנו קודם כל, שיחוו דברים, ואז אחרי זה לאט לאט. כבוד הדדי, שזה דבר הראשון במעלה. זוגיות זה מורכב. משהו שלך אולי, משהו שככה יצליח. אנחנו נסו לשנות אחד את השני. אם החבילה לא מתאימה, אז כנראה צריך לעבור לחבילה אחרת. שלא יסתכלו יותר מדי על מראה חיצוני. זה בעיה קשה, בעיה קשה. לא להסתכל יותר מדי, אפשר גם מראה חיצוני סביר פלוס. קחו את הזמן, תחשבו פעמיים לפני שאתם אומרים משהו, וכמה שפחות, כמה שיותר להוציא את הרעל מהמערכת. תמיד כשאנחנו, אין מה לעשות, שני אנשים ביחד הרבה זמן, אז יש כזה, לפעמים יש את המקרים האלה ואז ישר יוצא רעל.